שלום לכולם, חודש טוב ומבורך, השם יברך אתכם בכל מכל כל. אנחנו בתפילת מוסף אמרנו, כל ראש חודש אנחנו אומרים, אהבת עולם תביא להם וברית אבות לבנים תזכור. זו התפילה המיוחדת של ראש חודש, אנחנו אומרים במוסף. אז אם אנחנו מדברים על אהבת עולם, בוודאי שמתם לב שבברכת אהבת עולם אנחנו מזכירים את המילה אהבה 7 פעמים. 7 פעמים, שמתם לב, נכון? אבל יש שאלה, אנחנו לכאורה חוזרים על עצמנו. אנחנו פעם אחת אומרים, ריבונו של עולם, תעזור לנו ללמוד, ללמד, לקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, שאנחנו נאהב אותך בלימוד תורה, ללמוד תורה באהבה. אחר כך, יחד לבבנו לאהבה ולראה את שמך, שגם מתוך לימוד תורה באהבה אנחנו נאהב אותך, כל הזמן רק הלב יהיה מכוון אליך. מצוין. אבל למה אנחנו חוזרים על זה אחר כך בסוף ואומרים, עוד פעם, ליחדך, ליראה ולאהבה את שמך? כבר אמרנו. והתשובה היא שבסוף זה לא בקשה. בסוף זה אמירה, ריבונו של עולם, ככה עשית לנו. וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול באהבה. קרבת אותנו אליך. מה שכתוב, ואשא אתכם לכנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, חיבקתי אתכם. קרבתנו מלכנו לשמך הגדול באהבה, להודות לך. למה עשית? למה חיבקת אותנו? למה קירבת אותנו? כדי שנודה לך ולייחד אותך, ליראה ולאהבה את שמך. זה לא בקשה, זה סיפור דברים. אנחנו מבקשים, כי אנחנו יודעים שזה מה שאתה רוצה. ככה עשית במעמד הר סיני, ככה עשית ביציאת מצרים, קירבת אותנו אליך, אז אנחנו יודעים שכך רצונך, אנחנו מתפללים, ריבונו של עולם, נזכה ללמוד תורה באהבה, נזכה לייחד לבבנו לאהבה ולראה את שמך. אמן ואמן.